אורי ביטון, מיושב ראש עמותת טראומה פור גוד. שלום לך. שלום, שלום וברכה. אז אתה ממובילי מחאת הלומי הקרב. אז בוא תספר לנו איפה זה עומד עכשיו. תראי, אין ספק שרפורמת נפש אחת שיצאה לדרך בהובלתו של יושב ראש ארגון נכי צה"ל, עידן קליימן, יחד עם זיו שילון, עושה את שלה. אני מזהה כאן... כן, אתה מתכוון לזה שימונה קצין סוף סוף בצה"ל, שאמור לטפל בכל הלומי הקרב ובנכי צה"ל, משהו שבמשך שנים אתם נאבקים על כך, ורק עכשיו עלה לכותרות, והנה אנחנו רואים באמת רפורמה בתחום הזה. נכון, זה החלטה מבורכת, החלטה חשובה. איך תמיד שאנחנו אומרים טוב מאוחר מאשר אף פעם, זו החלטה שיכולה להציל נפשות. רק לפני מספר ימים התאבד עוד צוער באחד הקורסים באזור ירושלים. אנשים לא שמים לב לזה, מדברים על חוויות נפץ שמתפוצצות בדובאי ובכל מקום, אבל החוויות נפץ האמיתיות נמצאות כאן במדינת ישראל, ואלו הלומי הקרב. כן. זה אותם הלומי הקרב ובני משפחותיהם שסובלים, הילדים סובלים, וזה יוצר נטל על החברה. כמובן שאני נפגשתי לפני מספר ימים שלשום עם היושב ראש הנכנסת, לימור לאויה, והיא סיפרה לי כמה היא מחכה ללמוד את הנושא יותר לעומק, וממש להיכנס לביצוע המהלך על מנת לתקן את כל העוולות שנעשו במשך שנים רבות לנכי צה"ל והלומי הקרב. אוקיי, אורי אורן, אורן אור ביטון, תודה רבה לך על הדברים החשובים האלה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי המאבק שלכם. מילה אחת ברשותך, החלמה מהירה לחברנו איציק סעידיאן. כמובן. רפואה שלמה, כל עם ישראל מתפלל לרפואתו. אנחנו מצטרפים לתפילות האלה. תודה רבה לך. תודה רבה לך, תודה רבה.